הוא ממשיך ושואל, איך למדוד, עם עיניים פתוחות או סגורות? הוא עונה לו, אפשר לעשות זאת בשתי הדרכים, הנקודה היא שיש לשמור על הכרה מופנמת. לפעמים אנשים פותחים את העיניים, רק אז הם מתחילים להתעסק עם האובייקטים, או הם מפוקסים על האובייקט. זה לא, זה אומר, זה מפזר אותה עוד פעם החוצה. ואז הוא ממשיך, בפעילה בעיסוקה. אז יש לשמור על הכרה מופנמת, זה אומר מכונסת, נכון? מה זה מכונסת? מה זה הכרה מכונסת? אנחנו יכולים לראות שני רבדים של התכנסות. לראות כל מחשבה שמופיעה. נכון, רובד ראשון זה לראות מחשבה שמופיעה, או לשאול שאלות, ואז כמובן שאת מסתכלת, נכון? או להתרכז על מחשבה, אז כמובן שאת, המיקוד הוא על המחשבה. ואז כשיש מחשבה אחרת שמופיעה, מתגנבת, את רואה שזה לא הריכוז, ואז יש הבדלה, או המחשבה הזאת זה לא, היא לא אמיתית, אני מודעות תאורה מעבר למחשבה, או המחשבה הזאת היא, המחשבה הזאת זה לא אני. אני הוויה שלא משתנה. כן? כלומר, בריכוז מובנה גם אני לא, או זה לא מי שאני, אני עדות תאורה לפני כל מחשבה. ואם אפשר שיש למישהו כבר איזה משפט שזה הכי, המשפט מזכיר לתודעה ומפנה את המבט של התודעה פנימה, אז להישאר עם משפט אחד, לא לקפוץ מאחד לשני, למרות שבעבר כשלמישהו יש תודעה שהיא קופצנית, אז הייתי מזמין אותם לבחון שלפחות כשהיא קופצת, הם יקפצו ממשפט לעוד משפט ואחרי זה לעוד משפט, והסיבה היא רק אחת, שהם לא ייכנסו לריכוז שהוא מכני. זה אומר, ריכוז מכני מתרכזים ואתה מרגיש שיש עוד מחשבות כמתגנבות, אז אין מספיק נוכחות ותשומת לב. אני מרגישה, אני מרגישה שאני לא מרוכזת, אבל יש לי הרבה מחשבות. על מה את מרוכזת אז? אני לא, שקט. אוקיי. התשומת לב היא על ריכוז של מחשבה או על תחושה של שקט? תחושה של שקט. זה משהו אחר. שם נדרש להכניס את החקירה. עכשיו השתמשתי הרבה ב-אני. אוקיי, אז זה... גם הרוב הזמן זה יותר אני. אוקיי. מצוין. אוקיי, זה שם... מתגנבות? בין לבין. מאוד מאוד. לשאול שאלות. לא נצמדתי, לא רק ראיתי אותם, כמה זמן... הייתה לנו את השיחה הזאת ביום ראשון, נכון? בבוקר. יש, בשביל שהתודעה, המחשבה תשקע לתוך העצמי, לתוך השקט באופן מלא, יש לחקור אותה והיא ככה לומדת לשקוע בתוך העצמי. בשביל שהמחשבה, המחשבות האלה ישקעו בתוך העצמי, בייחוד אם את חווה את השקט, יש לשאול שאלה כשהתנועה מתחילה, שיפתח מרווח של שקט מוחלט בלי מחשבה. אני אקריא את זה באנגלית, לפחות אני... הוא
whenever thoughts arise, one should not pursue them. כשמחשבות אחרות מופיעות, לא להצמד אליהן. One should inquire. It does not matter how many thoughts arise. זה לא משנה כמה מחשבות מופיעות. As each thought rises, כשכל מחשבה מופיעה, one should inquire with diligence. יש על האדם לחקור בנמחדות, בערנות. Therefore, if one inquires, who am I? אם מישהו יחקור, מי אני? The mind will go back to its source. התודעה תחזור למקור. And the thought that arose will become quiet. והמחשבה או המחשבות שהופיעו יהפכו להיות ישקטו. With repeated practice, עם תרגול חוזר ונשנה, in this manner, the mind will develop the skill to stay in its source. התודעה תפתח את היכולת להישאר במקור. להישאר במקור זה לנוח לתוך המקור. אם אתם זוכרים, גם אנה מלאי סוואמי ששאלו אותו, אם הייתה לו חוויה פתאומית של עצמו, explosion, או זה היה gradual, זה היה דרגתי. והוא עונה... לקח לו 3 שנים. לא, לא, זה לא... אז זה לא אותו אחד? לא, עזבו את הזמן. זה הרגדת. זה הרגדת, אני חושב, הכל. הוא שאל אותו, I want to ask Swamiji about his own experience. והוא עונה לו, it was my experience that through continuous sadhana practice, והסדנה גם הוא אותה סדנה, אותו תרגול, זה חקירה לתוך עצמך, כן? I gradually relaxed into the self. זה אומר, I, זה המחשבה אני, נחה באופן הדרגתי, into the self. It was a gradual process. המחשבה תנוח לתוך עצמי על ידי חקירה לתוך עצמי. כן, זה מבהיר וחדד את זה. כי כשגם אם חווים נוכחות חזקה של שקט או דממה מוחלטת, יכולות להופיע מחשבות, ופתאום התשומת לב נצמדת אליה, ואת בתוך חלום, את מאבדת את החוויה של עצמך, ככה זה נראה. החקירה ישר קוטעת את זה ומכשירה אותך בחוויה, ככה המחשבה בעצם לומדת לנוח בתוך העצמי. אחרת היא לא. זה יהיה מאוד, יהיו לך הבזקים של החוויה של עצמך, והרבה תשומת לב בורחת לתוך החלום, כן, או התעניינות בתוך המחשבה. כן, זה לא מרגישה, ואני כבר בתוך החלום. ואני חוזרת, ואני... כן. אז... גם רבות כאלה מהר. כן, אז... אז רק נחזור... אפשר להגיד שזה להתנות מחדש את הדבר? זה לכנס אותה. מה שקורה, היא רגילה לצאת, איך שהיא מופיעה זה חיצוני, נכון? היא יוצאת והיא מחפשת. והיא פה זה להחזיר אותה חזרה, כי היא רוצה לנוח בעצמי, היא כבר לא יודעת איך לנוח. יש לעזור לה על ידי ששואלים שאלות, שחוקרים אותה, בגלל שהיא אשליה, היא מתפוגגת, היא נעלמת. וכך היא נחה בתוך עצמך. זה לא סוג של... היא לבד לא, עולם לא תנוח. לא, לבד לא, רק זה לא כמו אילוף או... אפשר להגיד שזה... להרגיל אותה או להתנות אותה וזה? שהתנאיה תהיה במקום לצאת אלא לישון? להתכנס. זה הרגל? זה יוצר הרגל של התודעה? אני לא יודע.
לא הייתי קורא לזה הרגל, אפשר להגיד שזה הרגל. אני רואה שזה... לכנס אותה חזרה הביתה. בגלל זה הוא פה אומר, כאשר היא נודדת, תפנה אותה פנימה שוב ושוב. פנימה, לאן? אם היא, אם עוברות מחשבות, לאן זה פנימה? כבר אנחנו לא עם האובייקטים של העולם, נכון? אנחנו רק שם וצורה שזה אובייקט בפני עצמו של המחשבות. לאן פנימה עכשיו? לתוך עצמי. איך זה יקרה? על ידי שאני אשאל שאלה. גם אם זה, אם יש ריכוז על האני, עדיין זה חיצוני, נכון? עדיין זה לא התמוסס פנימה. וזה, ורק על זה הוא מדבר. כאשר היא נודדת, תפנה אותה פנימה שוב ושוב. לא לשום מקום אחר, נכון? הוא מסביר גם letting the mind go out of the self is known as externalization. לתת לתודעה לצאת מהעצמי, מהשקט, זה חיצוניות. Thus, when the mind stays in the self, כשהתודעה נשארת בעצמי, the I, המחשבה אני, which is the source of all thoughts, will go. המחשבה אני, שהיא המקור לכל המחשבות, ייעלם, and the self which ever exists will shine. והעצמי שתמיד קיים, יזהר. לכן, כן, זה אולי מאפשר להפנים עוד פעם את החשיבות של החקירה לתוך עצמך. כי לפעמים יכולות לעלות ספק לגבי החקירה, למה לחקור, שאני רק אחרי את עצמי וזה מספיק, ואני חווה את עצמי ואני רואה את המחשבות. לא, זה לא מספיק. ובלי לשים לב, התשומת לב תצמד אליהם ובתוך הלב. אז דבר ראשון, אפשר לעשות זאת בשתי דרכים. אחד, יש לשמור על ההכרה מופנמת ופעילה בעיסוקה. אז או מופנמת לעזוב את האובייקטים של העולם, או שהיא מופנמת לתוך עצמי. כן? ופעילה בעיסוקה, תשימו לב, הוא לא אמר, אוקיי, מופנמת וזהו. לא, פעילה בעיסוקה זה אומר, אם מחשבות מופיעות, היא חוקרת בתוך הטבע של עצמי. אם היא כבר אקטיבית, לפחות לרכז אותה או לעשות עבודה שהיא יותר אקטיבית, שהיא הבדלה או ריכוז. שתיהם הם יותר אקטיביות, יותר פעילות מנטלית. אז כל אחד יוכל לזהות, מי שמיישם את זה, יוכל לזהות את ההבדל. ואז הוא ממשיך, לפעמים כאשר העיניים סגורות, המחשבות הרדומות פורצות קדימה במרץ רב. אתם צריכים לשים לב, לזהות גם את זה. מה זה מחשבות רדומות? מחשבות רדומות זה מחשבות שהן מחכות, ועכשיו הן מופיעות בדיוק כמו במצב חלום. בחלום הרי זה קורה. מחשבות רדומות פתאום מתפרצות. מדבר על ההדחקה. ההדחקה. אולי. אולי, לא חייב, רק... אז הוא אומר, לפעמים כאשר העיניים סגורות, המחשבות הרדומות פורצות קדימה במרץ רב. לכן,
דבר ראשון, מאוד מאוד טוב לחקור ולרכז את התודעה והבדלה עם עיניים פקוחות לרווחה. וזה לא מוגבל לפיזי, כי זה יכול להיות בנהיגה, זה יכול להיות בהליכה, זה יכול להיות שאתם עומדים בתור, יכול להיות שאתם מקשיבים למישהו, מדבר. יכול להיות כשאתם מדברים ואתם אומרים משהו, אז ישר אחרי זה אתם שואלים ביניכם לבין עצמכם אם זאת האמת, וממשיכים לדבר על נושא, רק בדקתם בתוככם לראות שזה בכלל לא אמיתי. כשאני מדברת, וזה אתם? כן. או את אומרת משהו, רק את אומרת אני רעבה, ואת שואלת האם זאת האמת. ואת מזהה שזאת שחושבת שרעבה, היא לא רעבה בך, היא לא אוכלת אוכל. כן. היא רק מדווחת, או היא מדברת בשם הגוף. ואת יכולה לבדוק, רגע, מי שאני בכלל אוכל, מי שאני בכלל משתנה. אז שיתפת משהו, רק בחנת את זה ולא המשכת כאילו זה האמת. רק את לא משתפת את זה עם אף אחד. אז העיניים פקוחות, וגם הכי קל בהתחלה לזהות את עצמכם עם עיניים פקוחות לרווחה. רק הסיבה היחידה שקשה עם עיניים פקוחות, תישאר, לפעמים זה כי התודעה החלשה, וקורים כל מיני דברים עם העיניים בהתחלה. לפעמים. דומים, העיניים דומות, העיניים שורפות, משכות את תשומת הלב, הראייה משתנה, fade in, fade out, כזה. כל הדברים האלה ייעלמו לאורך זמן. הם ייעלמו. כל התופעות האלה, הן נעלמות. אז בהתחלה התופעות האלה, בגלל שהעיניים הם אובייקט, הן מושכות את תשומת הלב קצת החוצה. בסדר, אז מזהים את התנועה החוצה, פנימה, חוצה, פנימה, גם מזהים את זה. אז הוא אומר, כאשר העיניים סגורות, המחשבות הרדומות פורצות קדימה במרץ רב, זה גם עשוי להיות קשה להפנים את ההכרה עם עיניים פתוחות. הוא אומר, שני דברים יכולים לקרות. אחד, אם העיניים סגורות, פרץ רב של מחשבות, ואז יש, אם יש פרץ רב של מחשבות, והחקירה היא לא אקטיבית, אז יש לכם למצוא עוגן נוסף. תחושה פיזית. ולהגן את התשומת לב בתחושה. זה יכול להיות נשימה, זה יכול להיות השדה של הגוף מבפנים, אנרגיה, כל תחושה פיזית. כי אם אתם יושבים עיניים סגורות ורק חולמים... אני כאילו חשה... יש לי תחושה כזאת שאני באמת נצמדת אליה. שאלה אם זאת תהיה... התחושה הזאת היא, אם את מזהה את זה בגוף, אם את נשארת שם, אז זה נשאר רק בגוף. כן. אם את משתמשת את זה כעוגן שהוא רגעי, בסדר. אם זה מקפצה או גשר לעצמך, אז זה מצוין. כן, זה תחושה של תחושה שאני נשארת איתה. אוקיי. ואז התחושה הזאת נמצאת גם כשהמחשבות מופיעות? כן. מצוין. אז עוד פעם, כל מה שאנחנו מדברים זה לחדד נואנסים עדינים, כל אחד בינו לבין עצמו שהוא יזהה. והוא יזהה את זה רק כתוצאה, כי הוא מיישם ומתרגל, נכון? אם הוא לא מיישם ולא מתרגל, זה... הוא לא יזהה את הנואנסים האלה. ואם הוא יזהה, הוא גם לא יספור אותם.
חוסר תזוזה של הגוף. זה גם? מסתכל פנימה וממש לראות כאילו את החוסר תזוזה, ממש יש תחושה של חוסר תזוזה, הרגשה של... נכון, זה עוד עוגן. גם כאב זה עוגן. מה זה אומר? אם יש חוסר נעימות או נוחות, אם את עודה לו בתגובה לזה, אז זה, אתה שווה נפש עם זה, זה עוד עוגן. אם היא בתגובה, אז אפשר או לחזור לתחושה, או לחקור את המחשבות, או להסתכל על זה. כי זה ינוע בין התגובה לתחושה, בין התגובה לתחושה, בין התגובה לתחושה, אז אתה, העוגן הוא התחושה, לא התגובה. נכון? אז בעצם בתוך זה יש הבדלה, נואנס של הבדלה. אולי נזכור קצת את הבינון. לא רוצה משתזה? עוד קצת.